שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לסרטון האחרון של פרק 6. נפתור תרגילים עם מטריצות הפיכות ומטריצות אלמנטריות מעל שדות סופיים. מיועד רק לאלה שלומדים שדה סופי. מי שלא לומד שדה סופי, יכול לוותר. התיאוריה מעל שדה סופי זהה לתיאוריה מעל שדות אין סופיים. לכן הפעם לא נזכיר תיאוריה, ישר נצא לדרך ונפתור תרגילים. אז בואו נתחיל. הנה התרגיל הראשון, נתונה מטריצה A, 7, 10, 3, 9, אנחנו רוצים למצוא מטריצה, והיא מעל Z11, מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא מטריצה קנונית C ומטריצה הפיכה P, P כמובן נמצאת ב-F2 על 2, מי זה F? Z11, כך ש-PA שווה ל-C. אז בעצם זה בדיוק מה שראינו בשדה אינסופי, רק הפעם עובדים מעל Z11. אנחנו נבצע על A פעולות אלמנטריות לקבלת מטריצה קנונית C, ומי תהיה המטריצה P? מכפלת האלמנטריות בסדר המתאים. אז הנה, הפעולה הראשונה שאנחנו עושים, R1 נקבל 8R1. למה? כי 8 הוא ההופכי של 7 מעל Z11. נכפול ב-8, נקבל פה 1. ה-10 יהפוך ל-3, 3 ו-9 לא נגענו, נשאר אותו דבר. עכשיו אנחנו צריכים לאפס את 3. איך מאפסים את שלוש? R2 3? r2 פחות 3 r1, או r2 ועוד 8 r1, לא חשוב. מה נקבל? 1, 3, 0, 0. זהו, זאת מטריצה קנונית, ולכן זאת המטריצה C המבוקשת. עכשיו אנחנו צריכים לחשב את המטריצות האלמנטריות המתאימות, פי 1 ו ופי 2. פי 1 זה לכפול במטריצה i2 את השורה הראשונה ב-8, 8, 0, 0, 1. מה זה e2? כתבנו בפי 2, r2 מקבל r2 פחות 3, r1, אבל אנחנו לא רוצים להישאר עם מינוס 3, אנחנו נעשה פלוס 8, ואז נקבל ש-e2 שווה 1, 0, לא נגענו, ולחבר לשורה השנייה 8 פעמים את הראשונה, ייתן לנו 8 כאן ו-1 כאן. זהו, אם כך, מי זאת המטריצה P? E2 כפול E1, זכרו את הכיוון הנכון, לוקחים את A, קודם עושים את E1, אחרי זה את E2, ולכן המטריצה P ההפיכה היא E2 כפול E1. תכפלו מעל Z11, תקבלו 8, 0, 9, 1. האם אני צריכה להראות ש-P הפיכה? לא, היא הפיכה כמכפלה של אלמנטריות, היא יוצאת אוטומטית הפיכה. אוי, יש פה שאלה. מה היה קורה עם A הפיכה? שימו לב, לקחנו את A, דירגנו מעל Z11, ואנחנו מקבלים את המטריצה C, שהיא קנונית, והדרגה של A היא מעל Z11, יצאה לנו 1, כלומר היא לא הפיכה. אם היא לא הייתה הפיכה, אם A הפיכה, הקנונית C הייתה I, ומי הייתה P? A מינוס 1. אז את זה אנחנו כבר יודעים למצוא. במקרה הזה A לא הפיכה, ולכן אנחנו צריכים לחשב את P, כך ש-PA היא הקנון C. טוב, עכשיו נעבור לתרגיל הבא. הפעם נתונות לי שתי מטריצות, A שווה ל-1, 2, 3, 4, ו-B שווה ל-1, 2, 3, 1, ואנחנו הפעם נמצאים מעל Z5. מטריצות 2 על 2 מעל Z5. מה אנחנו רוצים לעשות? סעיף ראשון, האם קיימת מטריצה C מסדר 2 על 2 כמובן מעל השדה F שהוא Z5, כך ש-C כפול A שווה ל-B. שימו לב, C, אנחנו רוצים לקחת ולראות מה זה השורות של A, אני יכולה לראות שהן בלתי תלויות לינארית. למה? הן לא פרופורציונליות. איך אני יודעת שהן לא פרופורציונליות? זה ממש פשוט. שימו לב, פה כתוב 1 ופה כתוב 3. כדי להגיע מ-1 ל-3, אני כופלת ב-3. בואו נכפול את 2 ב-3. האם נגיע ל-4 מעל Z5? לא. 2 כפול 3 מעל Z5 זה 1. 1 זה לא 4, ולכן השורה הראשונה היא לא כפולה של השורה השנייה. אז עכשיו אני יודעת שהמטריצה A היא מטריצה מדרגה... שתיים. ולכן, A הפיכה. למה זה כל כך חשוב לנו? בואו נראה. אני רוצה הרי לכתוב C כפול A שווה ל-B, ואני רוצה למצוא את C. אם C כפול A שווה ל-B, ואני מחפשת את C, אני יכולה לבודד מהמשוואה הזו את C, כלומר לכפול ב-A מינוס 1. אבל צריך לכפול מהצד הנכון, מימין. אני רוצה לבטל את A, אז אני אכפול מימין, ואז אני אקבל ש-C שווה ל-B כפול A מינוס 1. אהה, את רוצה מטריצה C שמקיימת C A שווה B? אין בעיה, קחי את C להיות B כפול A מינוס 1, וזה לא בעיה. תחילה כמובן נחשב את A מינוס 1. איך מחשבים את A מינוס 1? שוב, אותה שיטה, אותו אלגוריתם, רק מה? מעל Z5. לוקחים את A, מצמידים את I ומתחילים לדרג. הנה A, 1, 2, 3, 4, מצמידים את I, 1, 0, 0, 1, מבצעים את הפעולות האלמנטריות המתאימות. למשל, הפעולה הראשונה שהייתי עושה זה R2 פחות 3, R1, או R2 ועוד פעמיים R1. עושים עד הסוף, ומה מקבלים? ברגע שפה כתוב 1, 0, 0, 1, כאן כתוב 3, 1, 4, 2. מה זה אומר? שכאן יש לי את i, כאן יש לי את a-1. מינוס מצאנו את a-1 מינוס מעל z5. 3, 1, 4, 2. ולכן, למה שווה המטריצה c? כתוב לי. c שווה ל-b כפול a-1. מינוס נכפול בכיוון הנכון, נציב כאן את b, נציב כאן את a-1, מינוס נבצע את הכפל מעל z5, ומה אנחנו מקבלים? 1, 0, 3, 0. C לא הפיכה, לכן B לא הפיכה. אהה, שימו לב למה שאומרים לנו פה. יצא לנו ש-C היא מטריצה לא הפיכה, נכון? C שווה ל-B כפול מינוס 1, 1, 0, 3, 0, מטריצה לא הפיכה. יש לנו פה עמודת אפסים. לכן RCT זה 1, RCT שווה ל rc גם 1. מה זה אומר? מאחר ו-a הפיכה ו-c לא הפיכה, חייב שגם b תהיה לא הפיכה. כי הפיכה כפול הפיכה נותן הפיכה. קיבלנו לא הפיכה. a כבר הפיכה, אז מי נשאר להיות לא הפיך? נכון, המטריצה b. ולכן b באמת יוצאת לא הפיכה. אתם יכולים אגב לראות. מה אני צריכה לבדוק? האם השורות פרופורציונליות? איך בודקים? ראינו קודם. מ-1 ל-3 כופלים ב-3. טוב, בואו נכפול את 2 ב-3. מה מקבלים? את 1. זה בדיוק מה שכתוב לנו כאן. שימו לב שמעל שדות סופיים קצת יותר קשה לנו לראות האם השורות תלויות או לא תלויות. לו היינו מסתכלים על המטריצות האלה מעל r, מיד אנחנו רואים שזאת הפיכה וזאת הפיכה, אבל אנחנו לא מעל r וצריך להתרגל ולעבוד בזהירות. הנה ממשיכים את תרגיל 2, a ו-B כמו שהיה לנו מקודם, ואנחנו עדיין מעל z5. מה עכשיו אנחנו רוצים לעשות? האם קיימת מטריצה הפיכה p, כך ש-P כפול b שווה ל-a. נדמה לי שכבר רמזתי קודם על התשובה. נניח שהייתה קיימת פי כזאת. שימו לב שראינו בסעיף א' שהדרגה של A היא שתיים. זוכרים? שורות A לא היו פרופורציונליות. מה עוד ראינו? כשלוקחים מטריצה וכופלים במטריצה הפיכה, P, ביקשו P הפיכה, מה, תוצ... מה הדרגה של התוצאה? נכון, הדרגה של Pb צריכה להיות כמו הדרגה של b, כי כפל במטריצה ההפיכה לא משנה את הדרגה. לכן הדרגה של pb תהיה כמו הדרגה של b, אבל pb שווה ל-a, ולכן הדרגה של b כמו הדרגה של a, יהיה 2, אבל כבר ראינו שזה לא 2. והנה, פה אני אפילו כותבת לכם את התלות. שלוש פעמים אחד שתיים נותן בדיוק את שלוש אחד שזאת השורה השנייה. אז השורות אכן פרופורציונליות. אז P לא קיימת, אם אנחנו מחפשים אותה, שהיא תהיה הפיכה ותקיים ש-P כפול B יהיה שווה ל-A. הנה התרגיל הבא. הראו שאם A מטריצה משולשת עליונה, הפיכה ב-Z2, 2 על 2, כלומר, שימו לב איך כתבנו הפעם. לא כתבנו f2 על 2, f שווה z2, כתבנו את הכל ביחד, הרבה שתיים פה זהירות. מטריצות, 2 על 2, מעל השדה f, שהוא z2. אז a בריבוע ועוד i שווה 0. שוב, יש לי a משולשת עליונה, הפיכה, ב-z2, 2 על 2, אז A בריבוע ועוד 2 שווה 0. זה מה שרוצים להוכיח, שימו לב, הראו, לא שאלו אם זה נכון, אמרו לי שזה נכון. טוב, אז בואו נראה את הפתרון. המטריצות, המשולשות העליונות ההפיכות מעל Z2, הן מאוד פשוט, מעל Z2, הן יותר מדי אופציות, או 0 או 1. משולשת עליונה והפיכה. משולשת עליונה אומר, יש לנו אפסים במשולש התחתון. הפיכה פירושו, לא יכול להיות לי כאן אפסים באיברים המובילים, אחרת היא לא תהיה הפיכה. אז אם זה לא אפס, אין הרבה אופציות, רק אחד. אז באלכסון יש אחד, ונשארנו עם המשולש העליון. או שהוא יהיה אפס, או שהוא יהיה אחד. זהו, אין יותר אפשרויות. עכשיו אומרים לי, תחשבי את A בריבוע ועוד I. אז קודם בואו נחשב A בריבוע. יש לי בסך הכל שתי אופציות. אם אנחנו מחשבים באופן ידני, כל אחת מהמטריצות האופציונליות, אנחנו מקבלים גם לראשונה וגם לשנייה ש-a בריבוע שווה ל-i. טוב, הראשונה, לא בעיה, זה i. i, -I בריבוע, ברור שזה i. לעומת זאת השנייה, צריך לעשות את החשבון. תעשו. ומה תקבלו? שגם במקרה הזה יוצאת המטריצה i. אם כך, למה שווה a בריבוע ועוד i? במקום a בריבוע נכתוב i. i ועוד i זה שני i, אבל אנחנו מעל z2, מעל z2, שני i זה בעצם 0 כפול i, 0 כפול i זה 0. זהו, הוכחנו שמשולשת עליונה והפיכה בz2, 2 על 2, מקיימת a בריבוע ועוד i שווה ל-0. והנה התרגיל הרביעי והאחרון. כמה מטריצות הפיכות יש בz5, 2 על 2? כלומר, כמה מטריצות הפיכות מסדר 2 על 2 מעל השדה Z5 קיימות. צריך לספור. אז בואו נראה. מטריצה 2 על 2 יש לה שתי שורות. כדי שהיא תהיה הפיכה צריך שהשורה הראשונה לא תהיה 0. השורה הראשונה יכולה להיות כל דבר שנרצה. פרט ל 0 0 שורת אפסים, אוטומטית הדרגה לא 2, המטריצה כבר לא הפיכה. מה קורה עם השורה השנייה? מה יכולה להיות השורה השנייה? נכון, השורה השנייה יכולה להיות כל דבר שאני רוצה, פרט לכפולות של השורה הראשונה. כי אם השורה השנייה תהיה כפולה של השורה הראשונה, הדרגה 1, דרגה 1, המטריצה לא הפיכה. את זה אנחנו צריכים לכתוב עכשיו באמצעות חשבונות. אז השורה הראשונה, יש לי 5 בריבוע פחות 1 אפשרויות. למה? יש לי בשורה שני איברים. האיבר הראשון מקבל 5 אפשרויות, וגם האיבר השני מקבל חמש אפשרויות. סך הכל לשורה הראשונה, 25 אופציות. אופציה אחת, מורידים. איזה? שורת אפסים. לכן נשארנו לשורה הראשונה, עם חמש בריבוע פחות אחד אפשרויות. עכשיו נעבור לשורה השנייה. מה זה השורה השנייה? אמרנו. כל דבר אפשרי, פחות הכפולות של השורה הראשונה. כמה כפולות יש לנו מעל זה את חמש? חמש כפולות. לכן, עבור השורה השנייה, חמש בריבוע, שזה האיבר הראשון, חמש אופציות, והשני, חמש אופציות, עשרה מחמש, פחות החמש כפולות של השורה הראשונה, פחות חמש. זהו, שורה ראשונה וגם שורה שנייה, בדרישות האלה, ייתן לי את כל המטריצות ההפיכות. מעל Z5 מסדר 2 על 2, כלומר סך הכל נקבל 5 בריבוע פחות 1 זה אפשרויות של השורה הראשונה, וגם 5 בריבוע פחות 5 אפשרויות לשורה השנייה, אלה כל המטריצות שיש לנו, הפיכות מעל Z5. נכון, שימו לב, מעל ZP כלשהו לפי ראשוני, אנחנו רק צריכים להחליף את 5 בפי, אז יש לנו P בריבוע פחות 1 לשורה הראשונה, פי בריבוע פחות פי עבור השורה השנייה, וביניהם כמובן יש כפל, כי השורה הראשונה וגם השורה השנייה ייתן לנו בדיוק מה שכדולמדא מציע פה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ובזה גם סיימנו את כל פרק 6. נתראה בפרק 7. להתראות.